Assim faz! E as mãos remexem, כמה מבקשים עוד כמה אש את עושה רוח שאת מעיפה אותם כמו נוצה עוברת למצב טיסה בקטע כניסה וכל המערכת רגע לפני קריסה כמה מבקשים עוד כמה אש את עושה רוח שאת מעיפה אותם כמו נוצה עוברת בקטע כניסה שלי אז זה הזמן להגביר בנבא בבים במ ביגי די בום מי זה בא לוקח את המסיבה מקיף את הלשתה בבא מה איזי על המייק דין כהן על הביבי די אם את בעניין נסים כנסי למכוני ביבי אני עולה לקריות ואז יורד אלה נוצר בתל אביב אם את איתי יוצא לכולם יש שרות אבל למי זה אכפת אני יודע שחיים רק פעם אחת ששוב יהיה בסדר רציתי לבלות לצאת פה מהחדר אומרים הכל בראש אבל בראש לא טעת אני רוצה לחיות לי חיים רק פעם אחת